اكتب يدك ايدك ما يخاف ايدك لا لا עוד אחד, יפה מאוד. קצב, קצב, מהר, מהר. עוד אחד. הלאה, מהר, יפה, מצוין, מצוין. תעלי קצב, את פוגעת. מצוין, מרכז. עוד, לאטה, עוד אחד. מהירה, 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 מהירה. עצם מחלק, עוד אחד. תוסי, תוסי, תוסי. לאט לאט. הלאה, עוד אחד. קצב, קצב, קצב. תוסי, תוסי, מהר, מהר. הלאה, אני רוצה מלא. עצרי נשימה, מרכז. יפה. לאט לאט, תעצרי נשימה מרכז עוד אחד